בשיעור זה נעשה קצת חשבון על קבוצות בנות מניה. קודם כל נזכיר שא' 0 ועוד א' 0 זה א' 0. מדוע? הראינו, אפשר לקחת את קבוצת הזוגיים ועוד קבוצת האי-זוגיים, שתיהן קבוצות בנות מניה כי הן תת קבוצות אינסופיות של הטבעיים, והן קבוצות זרות, והאיחוד שלהן נותן את כל הטבעיים, שהיא כמובן קבוצה מעוצמת א' 0. הדבר הבא שאנחנו רוצים לשאול את עצמנו הוא מה זה א' 0 כפול א' 0. נבנה פונקציה מהמכפלה הקרטזית של n על n אל n על ידי f של nk שווה ל-2 בחזקת n כפול 3 בחזקת k. בגלל שפירוק למספרים ראשונים הוא יחיד, הפונקציה הזו חד-חד ערכית, אז בנינו פונקציה חד-חד ערכית מ-n מכפלה קרטזית n אל n, וזה אומר שהעוצמה של הקבוצה הזו קטנה או שווה לעוצמה של הקבוצה הזו, כלומר א' 0 כפול א' 0 קטן או שווה מ-א' 0. כעת נבנה פונקציה מ-n אל המכפלה הקרטזית של n עם n על ידי f של n שווה ל-n פסיק 1. קל מאוד להוכיח כמובן שגם הפונקציה הזו חד-חד ערכית, ולכן א' 0 קטן או שווה מ-א' 0 כפול א' 0. אז מה השגנו עד כה? א' 0 כפול א' 0 קטן שווה מ-א' 0. כמו כן, א' 0 קטן או שווה מ-א' 0 כפול א' 0, ולפי משפט קנטור, שרדר, ברנשטיין, א' 0 כפול א' 0 שווה ממש ל-א' 0. כעת אני רוצה לדבר על איחוד בין מניה של קבוצות בנות מניה. מה הכוונה? בואו נבהיר בטענה הבאה. תהי S קבוצה של קבוצות כך שהעוצמה של S בת מניה קטנה שווה א' 0. מה זה אומר? יש לי קבוצה של קבוצות ואני שואל על כמות הקבוצות, ואני אומר כמות הקבוצות היא בת מניה. זה הכוונה באיחוד בין מניה. עכשיו, מה הגודל של כל אחת מהקבוצות? בואו נתייחס גם לזה. לכל קבוצה X מאוסף הקבוצות מתקיים ש-X היא בת מניה. כלומר, S היא קבוצה של קבוצות בנות מניה, וכמות הקבוצות גם היא בת מניה. אני רוצה לעשות איחוד על S, אז זה איחוד על מספר בין מניה של קבוצות בנות מניה. ומה לדעתכם הטענה תהיה על האיחוד הזה? כמובן שהוא בין מניה. אזי העוצמה של האיחוד על כל הקבוצות ב-S היא קטנה או שווה ל-0, כלומר האיחוד הוא בן מניה. בואו נוכיח את זה. אז קודם כל נתון לי ש-S בת מניה, זה אומר שיש לי פונקציה חד-חד ערכית מ-S אל הטבעיים. כמו כן, כל אחת מהקבוצות ב-S היא בת מניה, אז לכל X ב-S יש לי פונקציה חד-חד ערכית GX מ-X אל הטבעיים. נשתמש בפונקציות האלה בהמשך. איך אני מראה שהאיחוד בן מניה? אני צריך למצוא פונקציה חד-חד ערכית מהאיחוד אל קבוצה מעוצמה א' 0. בואו נבנה פונקציה כזו. אנחנו רוצים לבנות פונקציה h חד-חד ערכית מהאיחוד על כל הקבוצות ב-s ל-n קרוס n, וראינו כבר ש-n קרוס n זה א' 0 כפול א' 0 זה א' 0, כלומר זו קבוצה מעוצמה א' 0, וזה יוכיח שעוצמת האיחוד קטנה או שווה א' 0 בדיוק כמו שאנחנו רוצים. אז ניקח איבר כללי באיחוד הזה. A הגיע מתוך האיחוד. מה הסיבה שאיבר נמצא באיחוד? הוא לפחות באחת מהקבוצות. ופה יש קצת בעיה, כי הוא יכול להיות בכמה קבוצות במקביל. אז איך אני אבחר אחת ספציפית? אז נבחר X מ-S כך ש... A שייך ל-X וגם F של X מינימלי. F היא פונקציה חד-חד ערכית מ-S
אל הטבעיים. כלומר, היא מעניקה לכל קבוצה מספר טבעי. מבין כל הקבוצות שמכילות את x, אני אקח את הקבוצה שנשלחת למספר הקטן ביותר, וזה ה-x שאני הולך עליו. ומה אני עושה עם a אחרי שעשיתי את הבחירה הזו? אני צריך לשלוח לזוג טבעים. אז קודם כל, אני אשלח אותו למיקום הקבוצה שלו, f של ה-x הזו, ואחר כך אני אשלח אותו למיקום שלו בתוך הקבוצה gx של a. אנלוגיה חביבה לחשוב על הסיפור הזה זה לחשוב על ה-x'ים בתור אוטובוסים, והמיקום של האיבר בתוך x זה המספר של הנוסע באוטובוס. אני מאחד את כל הנוסעים מכל האוטובוסים. תאורטית יכול להיות שנוסע מסוים היה בכמה אוטובוסים שונים. תדמיינו שזה אוטובוסים על פני ימים שונים, אוקיי? אז אני לוקח את האוטובוס הראשון שבו היה הנוסע, זה המקום השמאלי, זה מספר האוטובוס, ובתוך האוטובוס הזה אני מספר מהו מיקום הנוסע. אז נוכיח ש-H חד-חד ערכית, נניח ש-H של A1 שווה ל-H של A2, לכן F של איזושהי קבוצה X1, GX1 של A1 שווה ל-F של איזושהי קבוצה X2, G של X2 של A2. שוב אני אזכיר את זה עם האנלוגיה שלנו. יש לי שני נוסעים שנשלחו לאותו המקום. אז X1 זה האוטובוס הראשון שבו A1 הופיע. X2 זה האוטובוס הראשון שבו A2 הופיע. GX1 של A1 זה המקום של A1 בתוך האוטובוס הזה, ו-GX2 של A2 זה המקום של A2 בתוך האוטובוס הזה. עכשיו, מה נתון לנו? נתון שמספר האוטובוס הוא אותו דבר. כלומר, שני הנוסעים האלה, האוטובוס הראשון שהם הופיעו בו, היה אותו אוטובוס. ואחרי זה אומרים שהם ישבו באותו מקום. סימן שזה היה אותו בן אדם. עד כאן האנלוגיה. בואו נוכיח את זה מתמטית. אז נתון ש-fx1 שווה ל-fx2, אבל מה אנחנו יודעים על f? היא פונקציה חד-חד ערכית מ-s לטבעיים. אז כיוון ש-f חד-חד ערכית, x1 שווה ל-x2. זה אותו האוטובוס, זו אותה הקבוצה. לכן gx1 ו-gx2 היא אותה פונקציה. gx1 של a1 שווה ל-gx1 של a2. למה? כי gx2 אמרנו זה gx1, זה אותו דבר. זה הרי המיקום באוטובוס וזה אותו אוטובוס. אבל מה אני יודע על הפונקציות האלה g? הן חד חד ערכיות, ולכן a1 שווה ל-a2 כי הפונקציה חד חד ערכית, והוכחנו ש-h סך הכל היא חד חד ערכית כפי שרצינו. נראה דוגמה קלה לשימוש בטענה שהרגע הוכחנו. כמה תתי קבוצות סופיות יש למספרים הטבעיים? נסמן ב-an את קבוצת תתי הקבוצות של הטבעיים בגודל n בדיוק. מה העוצמה של an? בואו נראה. כמובן שהגודל של a0, כלומר כמה קבוצות בגודל 0 יש, זה אחת. וכמובן שזה מספר או בן מניה. כעת נטפל בכל n שגדול מ-0 ונראה מה העוצמה של an. נבנה פונקציה מ-an, אוסף תתי הקבוצות בגודל n, אל המכפלה הקרטזית של n בעצמו, n קטן פעמים. את הקבוצה a1 עד an היא תשלח לאנייה של כל האיברים מסודרים מהקטן לגדול. אוקיי, נניח שהסימון כבר היה a1 עד an, נניח שהסימון היה ש-a1 הוא הכי קטן ו-an הוא הכי גדול, אז היא תשלח אותם לאנייה הזו בתוך המכפלה הקרטזית. כמובן שפונקציה כזו היא חד-חד ערכית, הרי את הקבוצה אפשר לשחזר ישירות לפי האיברים שנמצאים פה, וא' 0 כפול א' 0 ראינו שזה א' 0, ובאינדוקציה מספר סופי של פעמים
הדבר הזה נשאר א' 0. ופה אני רוצה להדגיש, האינדוקציה תעבוד רק למספר סופי של פעמים. אם אני אכפיל מכפלה קרטזית n בעצמו מספר אינסופי של פעמים, קודם כל צריך להסביר בכלל מה הגדרתי פה ואיך, ואז בעצם העוצמה לא חייבת להישאר א' 0. אבל כל זה מספר סופי של פעמים, א' 0 כפול א' 0 זה א' 0, ולכן גם 3 פעמים א' 0 כפול א' 0 כפול א' 0 יוצא א' 0. אז מה הראינו בעצם? בנינו פונקציה חד-חד ערכית מ-AN לקבוצה בגודל א' 0, ולכן AN בת מניה. כעת נביט בייחוד על כל ה-AN'ים הללו. אז כמה קבוצות יש לי פה? כמות בת מניה, הרי הטבעיים בת מניה. ומה העוצמה של כל אחת מהקבוצות? בת מניה, הראינו שכל אחת מה-AN'ים הינה בת מניה. ולכן, לפי הטענה שלנו, סך הכל, האיחוד הזה הוא בן מניה. אבל מי זה האיחוד הזה? זה הקבוצות מגודל 0, מגודל 1, מגודל 2, מגודל 3 וכן הלאה. זה בדיוק אוסף כל תתי הקבוצות הסופיות של הטבעיים. בזה סיימנו את ההוכחה, ובזה גם סיימנו את הסרטון. נתראה בסרטון הבא.